להיות אימא, ולדעת שהזמן שלך בחיים האלו יתקצר משמעותית. להיות אישה משמעותית, מטפלת, נדיבה לעולם, אוהבת לרקוד, אשת אשכולות במובן המלא של המילה. וברגע להפוך לאישה שמתניידת על כיסא גלגלים, נעזרת במטפלת, כאובה, נוסעת לטיפולים וחובה את תופעות הלוואי, ופתאום, באמצע החיים, כשעוד עתיד רחב ומסקרן אמור להופיע, עולה התמודדות עם המוות. עם סוף החיים בגיל צעיר. איך מכילים את כל החוויות האלו? איך מצליחים למצוא את הכוח והרצון לקום בבוקר ולחיות כמה שניתן לנו? אני שמחה ומתרגשת מאוד לארח את תמר, נכון? זה תמר בטרינה לאלה שמתפללות עליי. אוקיי. אבל תמי. יפי, תמי גינזבורג. אישה במלוא הדרה, חכמה, יפה וכנה, לשיחה על החיים ועל המוות. יו, איזה פתיח. היי תמי. אהלן. מה שלומך? בסדר, אני באמת חושבת על השאלות ששאלת, איך עושים את זה, כאילו. לא, אני פשוט פועלת בלי, כאילו אני חיה, אבל אני לא תמיד עוצרת לשאול את השאלות האלה. איך באמת, איך מתמודדים עם הדבר הזה, עם התיק הזה, כאילו, שנפל עליי out of the blue. את יכולה לספר קצת? גם כזה כמה מילים על מי היית, מה עשית כשהיית בריאה, כן? ואז איך... זה מעניין, כי אם לפני 6 שנים היית מראיינת אותי, נגיד בכל נושא, גם בנושא המוות, הייתי מטפלת בשכול, ומלווה אנשים שמתמודדים עם שכול, כשבעצם העיסוק הוא לא בשכול, אלא בצמיחה, בכוחות, בחוסן, איך קמים אחרי דבר כזה, איך מתמודדים אובדנים, וזה היה העיסוק שלי, וככה גם הגדרתי את עצמי. והיום, ולפני 6 שנים פשוט הפסקתי ביום אחד לעבוד, הייתי מאוד מאוד מושקעת בעבודה, מרגישה משמעותית, רצה בארץ, בחול, להציל נפשות, מה שנקרא. ולפני 6 שנים הובחנתי בסרטן סטייג' 4, סרטן שד שבעצם הגידול בשד היה קטן יחסית, רוב הגרורות היו בעצמות, הסרטן שלי חובב עצמות. מיד עם ההבחנה, כבר ככה זה היה. כן, ההבחנה הייתה בעקבות כאבי גב מאוד חזקים שנמשכו כמה חודשים, ויחד עם ממוגרפיה שבמקרה שגרתית שהייתה באותו חודש, עשיתי גב, ומסתבר שהכאבי גב זה לא מה שחשבתי, זה משהו הרבה יותר גרוע, ובעצם אני נכנסת לאיזה מסע ריפוי כזה, ישר מסמסרת, מבינה שאני צריכה לטפל רק בעצמי, שזה הרבה יותר קשה מלטפל באחרים, ומפסיקה את כל העשייה המקצועית שלי. הייתה גם קורונה, הייתי מסונכרנת עם הסיפור הזה בחוץ, שכולם כאילו מתכנסים הביתה וסגרים וכו', ובעצם התכנסתי לרפא את עצמי. דרך הרפואה המערבית, דרך הרפואה תמיד שלך? לאורך כל הדרך, כל 6 שנים האלה, אני משלבת. אני מחליטה מההתחלה שאני מאמינה ברפואה הקונבנציונלית, אבל תמיד משלבת איתה כל מה שאני יכולה. דיקור, מרפאים אנרגטיים, טיפול רגשי כמובן, תמיד לאורך כל הדרך. צמחים למיניהם, זה כל פעם משתנה ב6 שנים האלה. בעצם הסרטן שלי הגיב מאוד טוב לטיפולים האגרסיביים שהיו בשנה הראשונה ונסוג, ואז התחלתי לבנות את החיים שלי מחדש, התגרשתי, עברתי מזיכרון לקרקור. כמה ילדים יש לך? יש לי 3 ילדים, היום בני שיר בת 28, עידו בן 25 ואורמי בת 22. ובעצם עשיתי מלא שינויים בחיים שלי, והתחלתי לחיות. עשית שינויים במטרה או במחשבה, שאם תעשית השינויים יכול להיות שזה יביא לך ריפוי, או שעשית שינויים כי זה משהו פנימי, לא הסכים לדברים כבר. את מבינה למה אני מתכוונת? כן, שאלה טובה. אני חושבת שמה שהסרטן, אני מאוד לא אוהבת שאומרים סרטן זה מתנה, ואני לא מתחברת לזה, יש מתנות אחרות שאני אוהבת, אבל אני כן ניצלתי את ההזדמנות, כי בעצם הפסקתי את העבודה שלי, פתאום הייתי בבית, לא היה לאן לברוח, לא היו הסחות דעת,
ואז פשוט אמרתי, יאללה, תסתכלי על החיים שלך רגע, ותראי מה את לא אוהבת, ומה צריך לשנות, כי לא סתם קיבלת פה איזה קולינג. בתפיסה שלי אני בן אדם מאוד רוחני, כל דבר שקורה לי בחיים, אני מבינה שיש לו גם איזושהי משמעות במסע שלי פה, ואני צריכה להתייחס אליו, אני לא רק מתייחסת לזה כאל משהו פיזי, כאל סרטן. מבחינתי הסרטן בא להגיד משהו, משהו לא היה מדויק בחיים שלי קודם. כן, זה מה שבא... ככה הרגשתי, כן. הרגשתי שהייתי עצובה הרבה זמן, מה שאנשים שמכירים אותי יהיו מאוד מופתעים לשמוע, כי אני בן אדם נורא שמח ומלא חיים והמון המון הומור, וזה מה שמאפיין אותי. גם לא הייתי מחוברת לעצב, אבל הוא היה שם. אמא שלי הייתה עם אלצהיימר מתקדם, ובעצם נעלמה בעודה בחיים, זאת אומרת, הייתה אימא, אבל לא האימא שלי, והחלטתי שאני מתגרשת, כי הבנתי שאני לא מאושרת בזוגיות שלי, אז בעצם שתי מערכות יחסים מאוד חשובות בחיים שלי ואינטימיות נגמרו. בעצם כשהובחנת, אימא שלך כבר הייתה עם אלצהיימר מתקדם, זאת אומרת, לא היה לך את התמיכה האימהית. נכון, אימא שלי הייתה מאוד חסרה לי, מצד שני גם שמחתי שהיא לא עוברת את הדבר הזה. כן, גם מסתבר שגם הייתי אז בת 51, מסתבר שגם בגיל 51 אתה רוצה שאימא שלך תטפל בך, ותחזיק לך את היד בטיפולים, ותגיד לך שהכל יהיה בסדר, ואימא שלי הייתה מאוד משמעותית בחיים שלי. וכן, זה היה מאוד חסר. היא הייתה מגיעה אליי, לא היא, אימא שלה הייתה מגיעה אליי בחלומות, הייתה מחליפה אותה. וואו. כן, סבתא יפה הייתה מאוד משמעותית, והיא נפטרה כשהייתי צעירה, בת 12, אבל היא פתאום חזרה כשחליתי, והייתה מגיעה לחלומות. מה הייתה מביאה איתה? המון אופטימיות, ויהיה בסדר, ומשהו מאוד אימהי, ומלטף, ותומך. בלי איזה מסרים גדולים, רק איזה משהו כזה מאוד מכיל. כן עשיתי תקשור בתקופה הזאת, וכן ביקשתי ללמוד ולהבין ולקבל תשובות על מה קורה פה ומה אני צריכה לעשות, וקיבלתי תשובות מאוד חיוביות, מאוד כאלה מעודדות, שבסך הכל עצרו אותך, נתנו לך רגע כפה לעצור, ותשתמשי בזה עכשיו כדי לקחת את המקום שלך ולראות איך את לוקחת מקום בצורה טובה, חיובית, עם מסר מאוד ברור שהריפוי יגיע והכל, וגם הייתי ממש חדורת מוטיבציה, כמו שאני תמיד, כאילו... זהו, את ביצועיסטית, נכון? אני כזאת, כן. יאללה, יש סרטן, בואו נטפל בו. כן. צריך לעשות שינויים, בואו נעשה שינויים. בעצם שנה מרגע שהובחנתי, כבר הייתי גרושה, וכבר חיפשתי בית, וכבר הייתי בפרויקטים הבאים, מה שנקרא. רצתי קדימה, הרגשתי הרבה יותר טוב, אחרי השנה הראשונה שהייתה סיוטית, והגוף ממש קרס, הייתה התקפה על הגוף מכל הטיפולים והכל. מי תמך בך בשנה הזו? כי בעצם התגרשת? קודם כל, בעלי דאז היה איתי. היה איתי בכל הטיפולים והכל, הוא כאילו ליווה אותי כמעט בכל השנה הראשונה. יש לי מעגל חברות מטורף, מדהים, עד היום, חברות טובות, שמאוד התגייסו, מאוד עזרו. יש לי את הילדים המדהימים שלי, שהיו גדולים, וגם הם תמיד בתוך העניין, תמיד מאוד עוזרים. תמיד מההתחלה סיפרת להם הכל? כן. לקחת איזושהי החלטה פנימית, כן. שהכל גלוי, הכל על השולחן, רק אמת מדברים? הבנתי שסרטן זה הסתרה, ושהסתרתי הרבה דברים בזוגיות שלי, ובכל מיני דברים שקרו לי, והחלטתי שמספיק, שאני לא... חייתי עם אמא שכל החיים הייתה אומרת, הכל בסדר, הכל בסדר, והכל לא היה בסדר. והבנתי שאני לא הולכת לטייח כלום, הכל היה על השולחן, בכלל משהו בסרטן פרץ לי את הלשון עוד יותר, תמיד הייתי דברנית, אבל הפעם גם דיברתי איתה בפנים מאוד, שמתי אותו על השולחן, סיפרתי לילדים הכל, גם בגירושים הם ידעו הכל, כשרציתי אז גם התייעצתי, כשהיה לי ברור מה הבחירה אז פשוט אמרתי אותה, לא התנצלתי, רגשות אשמה נעלמו לי. נעלמו. ממש. מעניין, ולפני זה סחבת רגשות? יפה, כן, כמו כל אם ישראלית, סחבתי הרבה רגשות אשמה,
נעלמו, הפסקתי לדפוק חשבון, הייתי מאוד כזאת, תמיד עסוקה באחרים, ושמתי את עצמי במרכז, וביקשתי לעצמי, ולמדתי לבקש עזרה, שזה היה לי מאוד קשה. ומשהו אצלי, אחרי שנה, התחלתי להרגיש שאני טוב לי, שאני מתחילה לבנות את החיים שלי, כן. חוזרת לעשות ספורט, עושה הליכות בשדות, רוקדת, אני נורא אוהבת לרקוד, ואני שרה במקהלה, ומבלה עם החברות שלי, ומתחילה, גם כשהמראה השתפר אחרי שהסטרואידים יוצאים מהגוף, ואת מתחילה לחזור לצורה שלך, אז להכיר את כל העולם הזה של דייטים, ואפליקציות, כן, היו? כן. והיו, סחטן. ולחיות, כן, כאילו... מעניין, היו לך בדייטינג, אמרת שאת חולת סרטן? כן. ישר? כן, על השולחן, מההתחלה. איך קיבלו את זה? ברור שכל אחד בצורה אחרת, מעניין אותי... מי שלא נעלם באותו רגע, כאילו זה היה מין מבחן כניסה כזה. על ההתחלה בהתכתבויות הייתי כותבת את זה, אוקיי. ולמי שזה לא מתאים, אז תמיד יכול כאילו, את יודעת... להיעלם. ככה to fade away, ויש, והרוב לא, כאילו לא פחדו מזה. היה אפילו מישהו שהיה אלמן שאיבד את אשתו לסרטן, וסופר התלהב ממני ורצה זוגיות, ובסוף זה לא התאים, כי זה לא התאים, זה לא הסרטן שעשה את זה, אבל זה תמיד הפתיע אותי, כאילו שמישהו שעבר את זה כבר, אמר לי, דווקא בגלל זה אני לא מפחד, מה יש לי לפחד? כן, זה היה מעניין כל העולם הזה בכלל, להכיר פתאום בגיל כזה, להכיר אחרי 30 שנות נישואים, שרובן היו טובות, ונסענו וטיילנו וילדים, ופתאום להיות לבד, כשנורא פחדתי מהלבד לפני זה, ופתאום ראיתי שנורא כיף לי לבד, אני מעצבת הבית לבד כמו שבא לי, ואני עושה מה שבא לי בשגרה שלי. לא יודעת, היה בזה משהו משחרר כזה, פתאום הרגשתי חופש. נשמע ככה. כן, ממש. ולא פחדת? או כן, היה שם גם איזשהו פחד שזה לא יסתדר? תראי, מהר מאוד, כשהבנתי שזה סטייג' 4, כי אני בן אדם מאוד יסודי, כן. אז אם אני לוקחת סרטן, אז עד הסוף. אני לא אקח סתם גידול שאין לו גרורות וזה. כן. אז אצלי זה היה הארדקור. אז מהר מאוד, לפי איך שהרופאים הציגו את זה, הבנתי שהמוות קיים על השולחן. הוא אופציה. אף אחד לא הבטיח לי שהטיפולים יעזרו, ואיך קוראים לזה? הפרוטוקול, שהפרוטוקול יעבוד. לא הבטיחו לי את זה. אז מהר מאוד עשיתי שיחה עם המוות. נפגשנו, הזמנתי אותו, שזה אומר שבעצם אמרתי לעצמי, תקשיבי, יכול להיות שתמותי עוד השנה, לא יודעת מתי. את בת 51, בואו נסתכל רגע, אז הסתכלתי אחורה על החיים שלי, ובסך הכל הכללי אמרתי, וואלה, סבבה. בסדר, היו רגעים שהייתי מעדיפה שלא יהיו, היו אובדנים, היו כל מיני חוויות קשות, אבל בגדול הסתכלתי על החיים שלי, אמרתי, וואו, אין לי חרטות. שזה נורא מקל בעיניי, מאוד. בהתמודדות עם מוות, כי כאילו אתה אומר, רגע, שנייה, אני הולכת למות עוד שנייה, אז אולי יש המון דברים שלא עשיתי, והמון דברים שלא רציתי ועשיתי, לי לא היה את זה. לא היה לי פומו גם. נכון שהיו דברים שרציתי לעשות, אני בן אדם שחולם חלומות ומגשים, תמיד הייתי. אבל אמרתי, בסדר, אם זה יקרה השנה, וזה לא בשליטתי, אני מבינה את זה, אז איך אני עם זה? אז זה נשמע בעצם בשיחה שלך עם המוות אז. כן. זה היה לא איזשהם הסכמים שאת עושה איתו, לא. אני אעשה, אתה לא תבוא, לא, אלא מקבלת אותך. כן. כן, מקבלת את האפשרות. כן, לא מתבאסת מזה, כן? ברור. זה לא שכאילו סבבה לי, יש לי עוד דברים שבא לי להגשים, אבל בסדר, אני מבינה את זה, שיכול להיות שזה מה שיקרה. מאוד כן קיוויתי בלי סבל, זאת אומרת, הסבל כן מפחיד אותי. ראיתי שאני לא מפחדת מהמוות כמו שאני מפחדת מסבל, אז מאוד קיוויתי שלא יהיה סבל בדרך. זאת אומרת, היה ברור שאני אעשה הכל כדי שזה לא יהיה.
ומאוד, אני חושבת, זה דחף אותי לגירושים, השיחה הזאת. כי בעצם אמרתי, וואלה, אני עוד פה, השאירו אותי, לא יודעת כמה זמן, אבל לא בא לי כאילו להתפשר, בא לי כן לנסות וללכת על להיות יותר מאושרת. לא לוותר על זה. אני חושבת שדווקא דחף אותי לחיות. זהו, אני יכולה להבין. דחפתי לעשות המון שינויים. בטח, אני ממש יכולה להבין איך מפגש עם המוות נותן לך דחיפה לתוך החיים. לגמרי. כן. ואז במהלך השנה גם פתאום אני רואה שהבדיקות יותר טובות, והוא מתחיל לסגת. זאת אומרת שהטיפולים עובדים. אז אני אומרת, וואלה, אולי יש לי עוד קצת זמן, ננצל את זה. זה נתן לי דרייב. עשית דברים בשנה הזו שלא עשית לעולם? בשנה הראשונה לא, בעיקר הייתי עסוקה להתמודד עם המחלה, עם תופעות לוואי נורא קשות, עם כל התרופות. לא, הייתי יותר במוד של התמודדות, הישרדות. כן עשיתי הרבה דברים רוחניים, כן נתן לי כוח, נתנה לי כוח, האמונה הזאת שיש לי, שסתם דברים לא קורים, ויש להם איזושהי סיבה, גם אם אני לא מבינה אותה, וגם אם עוד 10 שנים אני אסתכל אחורה ויבין, יש איזו סיבה לדברים, סתם הם לא קורים, ואני צריכה לנצל את ההזדמנות הזאת, ולראות מה אני עושה יותר טוב. יש משהו, אני חושבת, שכשיש את התפיסה הזו, שיש סיבה לדברים, אז מגיע עם התפיסה הזו גם איזושהי תחושה פנימית, אז כנראה גם יש מה לעשות. נכון. או סיכוי יותר גבוה שיש מה לעשות, נכון. מאשר אין לי מושג למה זה נפל עליי, אז גם אני לא יודעת איך להוציא את זה ממני. נכון, זה גם מוציא אותך מהמקום הקורבני והמסכן והמרחם על עצמו, שגם הוא כיפי לפעמים, אבל לא כתפיסת עולם אצלי. זה מוציא אותך מהמקום הזה, וזה בעצם נותן לך להיות באיזושהי סוג של שליטה, או מסוגלות, או באמת בדואינג. בטח. ואני טובה בדואינג. הייתה לך מחשבה של זה עונש? לא. לא. בכלל לא. גם לא היו לי מחשבות כאלה של וואי, אם הייתי הולכת לפני שנה לבדוק, אולי הייתי זה. אני לא עסוקה בכלל בחיים שלי ב-what if, כאילו, מה היה קורה אם, או... זה לא רלוונטי מבחינתי, אני לא עסוקה בשם, אני עסוקה בעכשיו ואיך קדימה. ובשנה הראשונה היה לי איזה מין כזה דרייב להתמודד עם זה ולנצח את זה, שהיום אני לא נמצאת במקום הזה, אבל אז היה לי את זה, כזה, זה היה כאילו, אמרתי לעצמי, הייתי אופטימית, אמרתי לעצמי, אני שנה עכשיו לא עובדת ואני מחלימה, זה שנת הריפוי שלי. הקצבתי שנה. אחרי חצי שנה הבנתי שזה לא, שאני אצטרך הערכה, אבל אז זה היה כזה, זה הדהים המון אנשים סביבי, שמעשייה מאוד מאוד מוטרפת שלי, עברתי בכלל לא לעבוד, וכאילו, אבל זה מה שייתן לך עוגן, כי להרבה אנשים זה דווקא בדיוק הפוך, הם רוצים את העבודה ורוצים את המשמעות, ואני הבנתי שאני צריכה, רגע, תעצרו את הרכבת שנייה, תנו לי לרדת, אני צריכה פה איזושהי התבוננות על החיים שלי, ואני צריכה איזשהו, ממש הייתי בשנה של, כמו בתוך בועה כזה, כמעט לא נפגשתי עם אנשים, שאני בן אדם סופר חיה חברתית, כמעט לא, זאת אומרת, עזר לי גם התירוץ של הקורונה, אבל ממש הייתי בהתכנסות כזאת, פנימה. מה קורה בפנים? איזה מחשבות עולות, איזה רגשות עולים. ממש בעבודה הזאת הייתי. שיתפת את הסביבה שלך בדברים שאת רואה פנימה? לעתים ואנשים מסוימים, כן, כשהרגשתי שזה נכון לי, לא תמיד תוך כדי, לפעמים תוך כדי הייתי צריכה להבין קודם עם עצמי מה קורה, אבל כן שיתפתי, כן דיברתי את עצמי, וכן הרגשתי איזו מסוגלות כזאת, כאילו אני מצליחה לעשות דברים אחרת בחיים שלי, אני מגלה על עצמי דברים חדשים. כי את פרויקטורית. ממש. התגרו אותך פה באתגר, ואת נאספת, בטח. לא עוצרת לרגע. כן. ואז הסרטן שלי ממש הפך להיות שולי, ממש איזה 2 גרורות קטנות בגב שלא משתנות, ואני לוקחת איזו תרופה ביולוגית שאין לה כמעט תופעות לוואי, ומתחילה לחזור לעצמי, משקמת את הגוף, שזה גם משהו שבסרטן לא מדברים עליו, שאתה מסיים את הטיפולים,
רק אז מתחילה התמודדות עם בכלל, עם כל מה שצברת פה בגוף. זה לא שסיימת את הטיפולים ואתה בריא. לא, יש פה המון עבודה לשקם את הגוף ואת הנפש. מה? תשתפי. הגוף היה עייף, תשוש, תשישות נפשית גם, הרבה תופעות לוואי שמצטברות, בכימותרפיה יש הרבה תופעות לוואי, זה לא שהגוף מתרגל לזה, להפך. כן. נוירופתיה, חוסר יכולת לדרוך על הרגל, להכניס את הרגל לנעל, זה בכלל לא היה אופציה, כמה חודשים טובים, היו לי רגלי פיל כאלה, נפוחות, אדומות, אני לא מרגישה מנומל כאילו, המון, שלשולים, אתה ממש כל הזמן מתמודד עם הגוף, אז זה דורש המון attention, ואני נתתי לזה את המקום, והלכתי לכל מיני סוגי ריפוי אלטרנטיבי שיעזרו לי גם, ועזרו, כאילו הגוף ממש השתקם וחזר לאט לאט לעצמו, ואז הסרטן הרים ראש, אחרי 1.5 שנה. אחרי 1.5 שנה, שאת כבר בעצם אחרי הטיפולים. כן, נכון. שוב פעם כאבים? או באחד לא, ה-PET-CT? פשוט בגלל שאני עושה PET-CT באופן קבוע, אז אצלי ה-PET-CT אין אצלו שום לוגיקה. פעם אחת הוא נסוג ופעם אחת הוא מתפרץ. ואז לפני 7 באוקטובר, אצלי התחיל 7 באוקטובר חודשיים קודם, הסרטן התפרץ, חזרתי לכימו, שאמרו לי שזה הכימו הכי, מה שנקרא, ההייטק של הכימותרפיה, תרופה עכשיו חדשנית, אחוזי הצלחה מאוד גבוהים, 3 חודשים הייתי סמרטוט, ואחרי 3 חודשים אמרתי לרופאה שלי, אחרי 3 חודשים ה-PET-CT היה אותו דבר, אמרתי לרופאה שלי, נורא מצטערת, אני חייבת משהו אחר, ובאמת הוא העבירה אותי לאיזושהי כימותרפיה יותר עדינה בתופעות לוואי, כי רציתי לתפקד, גם הילדים שלי, 3 גויסו לצבא, היה פה, באמת, שוב הייתי מסונכנת עם המציאות המטורללת בחוץ, אם בפעם הראשונה זה היה קורונה, אז עכשיו היה את 7 באוקטובר, וכל הבלגן הזה, ומלחמה, ואני בדאגות, ורציתי לתפקד. אני לא טובה בלהיות סמרטוט. אני בכלל לא טובה בלהיות חולה, זה לא הפורטה שלי. אני עושה מה שצריך, אבל אני לא מתה על התפקיד הזה. אז בעצם גם גרת לבד בבית באותה תקופה כילדים? כן, זה כן. גם... בעצם את כל תופעות הלוואי שלך שאלה, אני יודעת חברות טובות. כן. אבל היו לך גם הרבה רגעים פה בבית לבד עם תופעת לוואי קשה, ואת מתמודדת עם עצמך בתוך הדבר הזה. מאוד, כן. עצם החולשה והחוסר יכולת להרים את עצמי, כאילו, כן, תפקדתי בתפקודים הבסיסיים, תמיד לאורך כל המחלה, בבוקר, לא משנה מה, גם בבקרים שלא ישנתי בלילה, והיה לילה נוראי, הייתי כמה מתקלחת, שזה נשמע כאילו קליל, אבל היו ימים שלקום ולהתקלח, זה כאילו מטורף, כוחות אדירים שאת צריכה בשביל זה, מתקלחת, מתלבשת, גם אם היא מתלבשת בגדי, לא משנה, טרנינג בבית, מתלבשת ויוצאת מהמיטה, לא חוזרת למיטה. חוזרת לספה בסלון, מיטה אחרת, אבל כאילו, משהו בא להוכיח לעצמי שאני יוצאת מהמיטה, זה נתן לי איזשהו כוח חיים כזה, שאם מדברים על חיים או מוות, מבחינתי להישאר כל הזמן במיטה, זה סוג של מוות. זה, אמנם יש דופק, והמדדים מראים שאני חיה, אבל זה לא חיים. את לא בחיים. זה לא, אני גרידית, אני רוצה לחיות. לא מספיק לי דופק. אז בגלל זה כל הזמן היה לי דין ודברים עם האונקולוגית שלי לגבי תופעות הלוואי. היא ידעה שלי מאוד חשוב איכות חיים, והיא זרמה איתי עם זה, כי אמרתי, אני לא... והיו לי רגעים שחשבתי להפסיק עם הרפואה הקונבנציונלית, אבל לא היה לי מספיק ביצים בשביל זה. אני מודה. זאת אומרת, משהו בי כן מחזיק אותי כל הזמן ברפואה הקונבנציונלית. וגם האפיזודה הזאת, שהסרטן הרים את הראש וחזרתי לטיפולים, גם זאת, איכשהו הסרטן נסוג, עבר להיות ממש כזה, הוא אף פעם לא נעלם לגמרי, אבל הוא כזה, מה שנקרא, בשליטה, ויכולתי להפסיק את הכימותרפיה ולעבור לתרופה ביולוגית, לא הורמונלית אפילו, זריקות,
שפעם בחודש, שאפילו אני לא צריכה ללכת בשבילם לרמב"ם, אלא אני יכולה לקבל אותם בקופת חולים, וואו, זה שינוי מאוד משמעותי באיכות חיים. ושוב, אני חוזרת לספורט ולהליכות ולמה שמחזיק אותי בחיים האלה, ריקוד ושירה ולצאת לבלות וחוזרת לקרוא וגם עובדת על הרצאה שלי, כי פתאום היה לי איזה חשק כזה, כי פתאום הקצץ לי הבמות. תמיד הייתי על במות מקצועיות, מעבירה סדנאות, מעבירה הרצאות, מלמדת, מאוד אוהבת את הבמה, אבל הפעם אמרתי, בא לי להיות על הבמה עם עצמי, עם הסיפור שלי, חשופה. לא במקום, לא להתחבא מאחורי, ללמד חוסן, ללמד צמיחה מתוך משבר, ללמד התמודדות עם תהליכי אבל, אלא ממש להביא את עצמי, את הסיפור שלי ומה שלמדתי ממנו ומה שאני עדיין לומדת, וכן עם הנושא של החוסן, כי זה בכל זאת משהו שהוא חלק ממני. אז אמרתי, אני אעשה הרצאה שהיא מין גם וגם, גם הסיפור שלי והמקומות שאני יכולה אולי לעזור לאחרים מתוך הסיפור שלי וההתנסות שלי, וגם מה אני, איך אני עושה חוסן, מה החוסן שלי, ממה הוא מורכב, מה המרכיבים שלו, כי פתאום הבנתי שיש משהו שחוזר על עצמו אצלי. מה תספרי? שאני בעצם תמיד שיש לי איזה שהם רכיבים כאלה שמרכיבים את החוסן שלי, שהם תמיד באים בצורה זו או אחרת. שתמיד יש את הנושא של אמונה ורוחניות, ואני לא מדברת על אמונה דתית, אני מדברת על אמונות יסוד, שמלוות אותי ועוזרות לי. שמה? כמו האמונה שיש לי שאני ידע להתמודד עם כל דבר, או שכל דבר מגיע מסיבה מסוימת, או שיש לי הזדמנות לעשות פה איזשהו שיעור. ויש לי איזו אמונה כזאת שיש משהו רוחני שמחזיק אותי פה, אני לא סתם פה, ויש לי איזה ייעוד. אז זה אמונה, וכל הנושא של לדבר, שהתחלתי לדבר את עצמי ולהביא את עצמי, ולשים את הדברים על השולחן ולבקש עזרה, שאני אפתח קבוצת וואטסאפ עם אחים שלי, הגיסות שלי והחברות הטובות שלי, ואני אקרא לקבוצה, תמי מבקשת עזרה. שזה, צריך להבין, אני מבקשת, מילא לבקש עזרה, אבל לקרוא לקבוצה, תמי מבקשת עזרה, אין לה לברוח, זה הכי חשוף. כן, ממש. הכי כאילו חברים, אני לא יכולה בלי עזרה, אני צריכה אתכם. זה מקום שהוא לא קל לי, אבל הבנתי שאני חייבת לעשות אותו. וזה הגיע כשהסרטן הרים ראש בפעם השנייה. כל פעם היה עוד משהו שהתקלף, עוד משהו שהתגלה לי, עוד משהו שהרגשתי שאני רוצה לעשות אותו. זה הגיע מתוך עצמו, תוך כדי הדרך. פשוט הקשבתי לעצמי. אז אם אני מבינה נכון, בפעם הראשונה בטוח שמה שאני אומרת זה לא כל הדבר. כן. אבל בפעם הראשונה היה נשמע שהתגלה בפנייך על לתת לעצמך מקום. נכון. לקחת מקום. נכון. והפעם השנייה בא המקום הזה של לבקש עזרה. נכון, כן. לבקש עזרה, לדבר את עצמי מאוד ברור, זאת אומרת, לבקש עזרה זה אפילו ברמה, אני אתן לך דוגמה להודעות שהייתי מעבירה, כי כל הזמן הייתי מעבירה הודעות, הייתי כותבת, אני מבקשת לא להתקשר אליי היום, לא לדבר איתי, אני ממש צריכה ספייס, השבוע אני מאוד חלשה, אני אשמח אם מישהו יכול להעביר לי, לשים לי אוכל במקרר, אני מעדיפה עוף כזה, סלמון, ברמה כזאת של דיוק, ולחברות שלי ולאנשים סביבי זה מאוד עזר. זו נקודה מאוד חשובה. זה הפידבק שהם העבירו לי. יופי, אז בואי נעצר פה רגע, כי אני יודעת במקומות אחרים, עם אנשים אחרים, שמפחדים לבקש עזרה, כי הם חושבים שהם ייפלו על אנשים אחרים. ומצד שני, אני יודעת שהמשפחה והשכנים והחברים רוצים לתת עזרה, ואין להם מושג איך ומה נכון, ואז מה שקורה זה איזשהו פער מאוד גדול בין האדם לבין הסביבה שלו, ואף אחד לא יוצא מסופק, אף אחד לא מקבל את הצרכים שלו. נכון, לגמרי מדויק, כמו שאמרת, זה בדיוק זה, וזה באמת, גם אני הרגשתי את זה בהתחלה, שאני כאילו נופלת על אנשים. מצד שני, התחלתי לקבל פידבקים, שוואי, איזה יופי שאמרת בדיוק מה שאת צריכה, ווואי, אני בדיוק מבשלת היום, ואני מכינה לך ומביאה. ובאמת התגייסות מטורפת, שגם נורא מחזקת את הקשר, זאת אומרת, מייצרת איזה משהו אינטימי בקשרים, מביא אותם ללבל אחר. ואז גם אני מתחילה להבין שמכל
אחד, אני גם יכולה לקבל דברים אחרים, וזה מצוין, כי יש את אלה שיותר בתמיכה הרגשית, ויש את אלה שיותר תני להם לבשל, ויש את אלה שרוצות ללוות אותי לבית חולים, ויש את אלה שממש לא רוצות להגיע לבתי חולים, שזה מצוין. אני אגב מאוד לא אוהבת בתי חולים. אני צריכה ללכת. אז עדיף שאני אלך עם מישהו שמסוגל לסבול את הדבר הזה. להגיד, היום כואב לי, היום ככה, מחר ככה, בוא נצא לרקוד, כאילו, כל פעם זה משתנה הרי. זה לא סטטי, זה לא לינארי הריפוי. יש לך שבוע טוב ושבוע פחות טוב, ויכול להיות באותו יום גם שיהיה יום טוב בבוקר, ובערב יום ממש לא טוב. ולדבר את הדברים האלה. ואחת שמדריכה אותי באפליקציות דייטים, כי היא יותר מנוסה ממני, ואחת שיותר מכירה כל מיני רופאים וכו', ואם צריך second opinion היא יכולה לעזור. זה נורא חשוב, המקום הזה, ובאמת אני בורחתי, כי יש לי מעגלים שבניתי במשך השנים, בלי להתכוון לבנות, שככה נוצרו, וגם זכיתי במשפחה מורחבת, מדהימה, שאני חושבת שהמצב של אמא שלי מאוד קירב אותי לאחים שלי, שהם גדולים ממני, ב9 וב10 שנים. את הצעירה? אני הצעירה, והגיסות שלי שזכיתי בהם. רגע, אחים זה בנים? בנים. אז את הבת היחידה? אני הבת היחידה, כן. כן, והם גוננו, הרגשת את ה... כן, ממש. אחים שלי לקחו מאוד קשה את המחלה, וכאילו, אני תמיד הייתי החזקה, וזאת שמארגנת את האירועים, ומפיקה את הזה, ונעשה שבועות אצלי, ותביאו זה, ופתאום אני זאת שצריכה את העזרה, ומאוד התגייסו, מאוד עזרו, עד היום, זה לא בלשון עבר. כן. כי אנחנו עוד בהתמודדות, כי בעצם הסרטן שלי הרים ראש פעם שלישית, ובגדול, מה שנקרא. מתי זה היה? מתי זה התחיל? לפני כמעט שנה, 10 חודשים, שוב כאבי גב, אחרי PET-CT שהיה טוב. אז אמרתי לעצמי, אם ה-PET-CT היה טוב, אז הכאבי גב לא קשורים לסרטן. זה גם סוג של, אני חושבת, הדחקה כזאת, שאתה כאילו מספר לעצמך סיפור שיותר כיף לך לשמוע. כן, אתה מעדיף שזה יהיה ככה. כן, וגם רבק, אני כאילו שנים כבר מתמודדת עם זה, אז לא יכול להיות שהוא עכשיו הרים את הראש. זה כנראה בגלל ההקרנות וכל הדברים שעברתי, משהו שם במבנה, אני רוקדת, אני זזה הרבה, אני תנועתית, יכול להיות שמשהו שם מספרת לעצמי את הסיפור הזה, זה היה הנרטיב. ואז עושה PET-CT, לא עושה PET-CT, סליחה. ואז מגיעה למצב שהכאבי גב הפכו להיות נימול ברגליים. וכשזה הפך להיות נימול ברגליים, שיר הבת הגדולה שאמרה לי, אמא, בואי, לא טוב, מצב לא טוב, בואי לבית חולים. דברי עם האונקולוגית שלך. דיברתי עם האונקולוגית שלי, אמרה לי מיד להגיע למיון אונקולוגי, ופה התחיל סרט, מיד הגענו למיון אונקולוגי, CT, שמראה ששתי גרורות בגב, שהיו הגרורות השקטות, התעוררו פתאום, נכנסו לעמוד השדרה, נכנסו לחוט השדרה בעצם, ומייצרים שם סכנה של שיתוק. ומהר צריך לעשות הקרנות כדי לעצור אותם, ולחשוב מה עושים הלאה. ועושים הקרנות, ואחרי הקרנות האלה אני עדיין מתפקדת, הולכת, אבל מתקשה, יש לי כאבים, ואני עושה פיזיותרפיה לשיקום. אני עוד הולכת, אבל קשה לי, הגב כואב לי, אני נעזרת בהליכון, אבל עדיין מתפקדת. עוד לא מבינה את רוע, את התרחיש הזה בעצם עד הסוף, הוא מתגלגל כזה. גם לא מבינים למה הייתה החמרה פתאום, וגם לא מבינים איך יש הטבה, ופתאום אני מרגישה יותר טוב, ופיזיותרפיה, ואני הולכת ועולה במדרגות והכל. ואז שבועיים אחרי, out of the blue, בבוקר, אני נכנסת לשירותים, אני לא מצליחה לקום. לא מצליחה לקום, אני יורדת לאט לאט לרצפה. זה היה רגע קשה מנסוע, הילדים שלי, פשוט קראתי לילדים, היית לבד בבית? זה היה יום שישי, לא הייתי לבד, והילדים היו פה, כאילו, אחד בסופר, אחד, כאילו, הם היו פה. מה חשבת באותו הרגע? אני לא יודעת מה חשבתי, אני חושבת שנורא נבהלתי, התחלתי לבכות ממש, גררתי את עצמי על הרצפה, כדי להגיע לסלון, לצאת מהשירותים, ממש גררתי את עצמי על הרצפה וקראתי להם,
הם באו, מיד בת שלי הרימה אותי, שם אותי על הספה, היה ברור שצריך לנסוע לבית חולים. אני חושבת שחשבתי, אוי, זה לא הולך לכיוון טוב. זו פעם ראשונה שהבנתי שזה סרט עכשיו, שזה לא עוד פעם הוא הרים את הראש, ניקח כדורים והוא יחזור אחורה. הפעם הוא ממש הרים את הראש, והרגשתי חוסר אונים נוראי, שזה הדבר הכי מפחיד בחיים. היו לי רגעים שהרגשתי את זה, אבל לא ככה. כי מה? כי אני לא יכולה להסתדר לבד, אני לא יכולה ללכת לבד, אני לא יכולה... פתאום הבנתי שזה, אני לא יכולה. הסצנה הזאת שאני יושבת על הרצפה, עם תחתונים ומכנסיים מופשלים, כי אני יצאתי מהשירותים, מה שנקרא, כמו שהילדים שלי הוא עולב, כאילו רגע עולב, ואין לי איך לצאת מזה בעזרת, לא יודעת מה, הכוחות שלי, המסוגלות שלי, ההומור שלי אפילו, שלא היה ברגע הזה. ואני רק כאילו מתמסרת לדבר הזה, אני לא מבקשת עזרה, אני פשוט לא יכולה בלי זה. זה מוד אחר, כאילו כן. של חוסר אונים נוראי, ונוסעים לבית חולים, ואני ממש בפחד, אני זוכרת שנורא פחדתי. לא ידעתי עוד ממה אפילו, אבל פחדתי מאוד, הגענו לבית חולים, ושוב סיטי, פחדת ותקשרת את הפחד? או היית בתוך כן, כמו אימה פנימית? בכיתי, הילדים שלי ראו אותי הרבה בוכה, בכיתי, וכן, ואמרתי, וואי, יום שישי להגיע לבית חולים, זה הכי גרוע שאפשר, ולא, וזה, וגם ככה. לא רציתי. ניסיתי מאוד להימנע בבית חולים. חבר טוב שלי, בעלה של חברה שלי, הוא רופא, והוא אמר שהם מגיעים לשם במקביל גם, שניפגש כבר ברמב"ם, והוא ינסה לעזור, והוא ליווה אותנו שם ביום שישי, הבת שלי הייתה איתי הגדולה, לא ראו שום דבר, הסיטי היה אותו דבר, לא הבינו למה הייתה הטבה, למה יש החמרה, לא ידעו להסביר כלום, הרופאים היו ממש בסימני שאלה, האורתופדים אמרו, אין מה לעשות פה התערבות כירורגית, אנחנו לא רואים שום שינוי, אין מה לעשות פה, כאילו, אנחנו לא יודעים להסביר. הייתי יומיים בבית חולים, כבר עם כיסא גלגלים, משתינה בסיר, לא מבינה עוד לאן זה הולך, אבל מתחילה להרגיש מה זה להיות בתלות, ששנים איתי בבית חולים ועוזרים לי בלילה וכאלה. אחרי יומיים שחררו אותנו הביתה ככה, עם כיסא גלגלים מיד צרה וזה, וחיתולים, ויאללה, תסתדרו, כזה. עכשיו, הבית שלי לא מונגש. רגע לפני החזרה הביתה, אני מנסה לחשוב. כן. אישה, אימא, כן. שגרה לבד בבית, שהצליחה לעבור את הפעמיים כבר מחזוריות, והצליחה נכון. להתחזק, זאת אומרת, היה לך את הכוחות לעשות את זה, ופתאום נופל משהו, ואת יודעת שהדבר הזה, הוא יכול להיות בלתי הפיך. נכון. את הולכת, יכול להיות נכה עכשיו, עם נכות נכון. לחיים. מעניין אותי מה המחשבות, ואם יש בכלל, אני אפילו לא יודעת אם יש מחשבות סדורות באותו הזמן, כן, עוד לפני שאת בטח. מגיעה הביתה ומתארגנים והכל משתנה, מה? לפני הדוינג, שאנחנו מאוד כן. חזקים בדוינג, וישר נכנסנו לדוינג, באמת יש לי ילדים מדהימים שליוו אותי בכל התהליך הזה, אני הייתי ממש לא על זה. פעם ראשונה שאני הייתי כמו כזה מין מסתכלת בעיני עגל, לא מבינה מה הם רוצים ממני, ממש עשו לי שיחת התערבות כזאת של אמא, תתעוררי על החיים שלך, את נכה, צריך לשנות, צריך מטפלת. איזה מטפלת? אני לא מדברים איתי, כאילו הרגשתי שאני כמו בשני לבלים כאלה, קצת כמו שהרגשתי שנתנו לי את ההבחנה של הסרטן, ישבתי מול הרופאה והרגשתי שאני בחוץ, שאני כזה בבועה, אני שומעת מה היא אומרת, אבל אני בעצם באיזה... סוג של ניתוק? בדיוק, סוג של ניתוק. סוג של ניתוק, חוסר אונים מאוד גדול, פחד, וגם חוסר הבנה, מה בדיוק קורה? רגע, שנייה, בדרך כלל אני רצה מאוד מהר על החיים שלי, אבל פה פתאום אמרתי, רגע, שנייה, אני לא מבינה מה, כזה. כאילו זה מה שרץ לי בראש, רגע, שנייה, שזה ממש לא אני, אבל פשוט לא יכולתי להכיל את הדבר הזה, בשום צורה. לא הייתי מסוגלת להכיל את זה, לקח לי, היה לי פער של זמן, כאילו ממש הייתי צריכה לעבוד עליו, כדי להתחבר למציאות. ממש הייתי במין כזה
סלש, לא יודעת, חצי ניתוק, חצי חוסר הבנה, כל הדברים שבדרך כלל עוזרים לי לא היו שם. ההתמקמות הפנימית שלך, אני מנסה גם להבין, כאילו, אנחנו יכולות להתמקם, אוקיי, אני עושה, אוקיי, אני מקבלת, אני לומדת. לא. במה מתמקמים כשנמצאים במצב כזה טלטלה? בעיקר רציתי למות. כן. זו הייתה המחשבה העיקרית שלי, שמישהו ייקח אותי מפה ובוא נסיים עם זה. היה סבבה, עשיתי באמת הרבה דברים והצלחתי להתמודד, אבל די, אני עייפה. אני עייפה מזה כבר, שמישהו יעזור לי. הייתי כל לילה הולכת לישון, מתפללת ממש חזק לכל המדריכים והשומרים וכל מי שמלווה אותי. אני נורא מודה לכם, ואני מאוד, אבל בבקשה, תדאגו שאני לא אקום בבוקר. וכל בוקר מחדש הייתי מתעוררת. עם איזה מחשבה? של אוי. אוי, זה לא הצליח. אוי, לא קיבלו, כנראה אני צריכה להישאר פה מאיזושהי סיבה, אבל ממש לא בא לי על זה. ואני כן בן אדם עם יצר חיים, אי אפשר להגיד שאני בן אדם דיכאוני או אובדני, ממש לא, אבל לא הסכמתי לדבר הזה. אני חושבת שעד היום אני במשא ומתן עם הדבר הזה. עם מה? עם הנכות. גם בתוך 10 חודשים האלה היה עליות וירידות, כי עשיתי שיקום בבית לוינשטיין מאוד אינטנסיבי, ופתאום הרגליים התחילו קצת לזוז. אמרו לי, יש לך פרפלגיה. שיתוק בפלג גוף תחתון. זהו, לא יחזור, בלתי הפיך. טוב. כיסא גלגלים, חיתולים, כל מה שכרוך בזה. בסדר, עוברת טיפול פסיכולוגי תוך כדי שמלווה אותי, ובית לוינשטיין עושה שיקום, מלמדים אותי להיות נכה מתפקדת, נותנים לי כל מיני טכניקות ועוזרים לי באמת, ואני מתחזקת גם נפשית, ומבינה שזה המצב, ואני נכנסת חזרה למוד הרגיל שלי, של הדוינג, של יאללה, בוא נגייס כוחות, ובוא ניכנס בזה, ומקום מוכר שלי. ואז פתאום, out of the blue, יום אחד בצהריים, בשנץ, הרגליים מתחילות לזוז רגיל מעצמם, מעט, אבל זזות, ואני נבהלת נורא, כי אני לא מבינה מה זה אומר, ושוב רצים ובבתי חולים וזה, ובית לוינשטיין אומרים לי, יאללה, תבואי לשיקום יום, ננסה לעבוד עם זה. קורה לפעמים, נס, פעם אמרתי, וואי, שוב האמונה הרוחנית שלי, אמרתי, וואי, יכול להיות שאני חוזרת ללכת. ואני מתנסה שם בהליכון עמות, והרגליים מאוד חלשות, הם לא עבדו 5 חודשים, ואני עושה מלא התעמלות וספורט ושיקום, ואני על זה, ואני משתפרת, ואני פתאום יכולה לעבור לשירותים, ולרדת מחיתולים, ואני עושה כל מיני דברים שעוזרים לי לתפקד אחרת, ואני כבר רואה את עצמי חוזרת ללכת, ורואה את הוויז'ן, ומתחילה להתלהב, ואז פתאום אני נחלשת. out of the blue, אף אחד לא יודע להסביר את זה, אני נחלשת. אולי וירוס, אולי זה, אולי זה. וואלה, עושה את PET-CT הקבוע, מסתבר שהנחלשת יש לו שם, קוראים לו סרטן, והוא שוב הרים את הראש. והרים את הראש חזק, והתפרץ הפעם ממש משמעותית, לכבד ולצלעות ולכתף, ומסביר את החולשה שאני עוברת, ולא משנה כמה אני אתאמץ, וזה פתאום פעם ראשונה מפגיש אותי בחיים עם הנוסחה הזאת שתמיד עבדה לי, שאני אתאמץ ואני אשקיע ואני אהיה על זה, ואני גם אעבוד רוחנית והכל, ואז אני אצליח להשיג את המטרה. פעם ראשונה בחיים אני עושה ועושה ועושה ועושה, והולכת אחורה. לא רק שלא מצליחה, המטרה נעלמת. ואני חוזרת להיות נכה פול, מה שנקרא, שיתוק פלג גוף תחתון מלא, וחוזרת בעצם מקבלת את הבשורה בטלפון. קודם כל, כשאני מקבלת, אני הבנתי בחודש הזה שנחלשתי, כבר הבנתי שזה הסרטן, הבנתי שמשהו לא טוב קורה. קלטתי ברמה הלא מדוברת שלי עם עצמי, שזה לא הולך למקום טוב. ועשיתי את ה-PET-CT, ואחרי יומיים היא התקשרה אליי, האונקולוגית, ונתנה לי ושאלה אותי מה שלומי, ונתתי לה מין כזה רשימת כאבים, כואב לי בצלעות פה, בכתף פה, בזה פה, מין קרחצנים כאלה. ואז היא אומרת לי, וואלה, זה 1 ל-1 מה שמראה ב-PET-CT, ונותנת לי את רשימת ההתפרצות שלה ב3 חודשים, כן? ומקומות חדשים. מקומות חדשים, והתפרצות מאוד גדולה.
שלא היה אף PET-CT כזה בכל השנים, חוץ מההתחלה כמובן. ואני בוכה את עצמי בתוך השיחה עם האונקולוגית, ויושבת פה הבת הצעירה שלי, והיא מיד מסמסת לגדולה להגיע, והאמצעי שלי היה בחול, אז אמרנו לו לעלות בווידאו, אמרתי להם, אני צריכה אתכם, ואמרתי לרופאה כבר בשיחה, תקשיבי, נראה לי שאני פורשת. זאת אומרת לי, מה זאת אומרת? אמרתי לה, נראה לי שאני מפסיקה את הטיפולים, את כל הרפואה הקונבנציונלית, ועוברת לטיפול פליאטיבי. עד לפני שנה לא ידעתי מה זה טיפול פליאטיבי ממש. התחלתי לקרוא ולהבין וכו', כשעברתי לצד של הנכות, והחלטתי שלא בא לי לחיות. אז פתאום התחלתי לדבר עם הדבר הזה, תכף נחזור לדבר על המוות, אבל היו לי שיחות איתו אחרות. ואז היא אומרת לי, תחשבי על זה, ובוא נדבר מחר. תקחי את הזמן, רגע, תעקלי, תחשבי על זה. ואז דיברתי עם הילדים שלי, שיחה ארוכה, כשאני בוכה, ואומרת להם, די, תניחו לי. כאילו, לא אתם, אבל באופן כללי, כאילו, תניחו לי. די, אני עייפה. הרגשת שהרצון שלהם גורם לך לעשות החלטות, שהוא לא בהכרח היית לוקחת אותן, אם הם לא היו? אני מאמינה שאם הם לא היו, אז הרבה דברים היו מתנהלים אחרת. אני לא יכולה רק להפיל את זה עליהם, אבל הם הביאו את הקול הזה שהיה גם אצלי. כן. היו לי שני קולות תמיד. תמיד יש שני קולות שמסוכסכים, נראה לי, אצלנו, בכל דבר. כן. והם הביאו את הקול הזה מאוד חזק, של אמא, בוא ניתן לזה עוד צ'אנס, ובואי תקחי טיפולים, הכי גרוע, מה יכול להיות? עוד 3 חודשים תעשי PET-CT, נראה שזה לא עובד. בסדר, תמיד אפשר להגיע לטיפול פליאטיבי. טיפול תמיכתי, זו רפואה שמשתמשים בה לא רק במצבים של סוף חיים, אבל זו הרפואה של סוף החיים, זו רפואה תמיכתית בלבד, בעצם לא מטפלים יותר בגורם במחלה עצמה, אלא רק בסימפטומים, ומתחילים להתכונן לקראת הסוף. כן, מקלים על כאבים, מנסים לכמה שפחות סבל. איזון סימפטומטי. נכון. כן. והרבה פעמים מלווה את התהליך הזה גם ליווי רוחני, כן. וכל נושא של פרידה, ולסגור דברים, ולעשות שיחות, ולהביא את עצמך גם, איך אתה רוצה לסיים את אני מאוד מאמינה בזה, אני חושבת שזה, זה אף פעם לא היה על השולחן מבחינתי, עד שלא על הנושא של הנכות בעצם. קודם, בשתי פאזות הקודמות, זה לא היה על השולחן, זאת אומרת, הכרתי את זה, אבל זה לא היה מבחינתי אופציה. וגם עכשיו, לילדים היה קשה לשמוע את זה, הם לא מתנגדים לזה, הם מבינים שבסוף ההחלטה היא שלי, והם גם אומרים את זה. זה החיים שלך, ההחלטה שלך, זה הבחירה שלך, אנחנו איתך בכל החלטה. הם גם רואים שבעצם הדבר כמה מחזורים, וזה כן, בסוף חוזר, זה לא פעם ראשונה. כן, והשנה האחרונה הייתה סבל מאוד גדול. כן. שבועיים ראשונים ששוחררתי מהבית חולים, עד שקיבלו אותי ללוינשטיין, הייתי אצל הבת שלי, גרתי אצלה ואצל הבן זוג שלה, והם היו, הילדים שלי, 3 במשמרות, היו הפיליפינים שלי. זה היה נורא. חווינו בשנה הזאת, זה לא היה טעמי מבקשת עזרה, זה היה, אימא'לה, אני כאילו לא יכולה לעשות כלום, פשוט תצילו אותי, שמישהו יציל אותי פה. המון רגעי עולב, באמת חווינו דברים שמאוד חיברו אותנו באינטימיות, אבל אני לא חושבת שכאימא זה היה אחד מהחלומות שלי, שהילדים שלי יחליפו לי חיתולים, יקלחו אותי, שאני לא אוכל לעשות שום דבר לבד, שאני אפול עליהם במרכאות. הם היו מדהימים, אין מה להגיד, אבל זה לא חוויה שאימא רוצה לחוות אותה. לא. ואני הבנתי שזה הולך להיות, שזה לא, שאני עוד פעם חולה ועוד פעם הולכת, ולא רציתי את זה. וגם אני עייפה נורא. אני במקום היום בחיים שלי שאני עייפה. היה לי פעם הרבה יותר דרייב ורצון, אבל אני עייפה, אני פשוט עייפה. אני מותשת, אני פיזית ונפשית מכל הכיוונים. גם רוחנית אני חושבת. אני תשושה. היום את בעצם גרה עם מטפלת קבועה, עם עובדת זרה, מקסימה. כן, מקסימה, מהממת, באמת מתנה. כן. מטפלת הודית מהממת, שאיתי מההתחלה. ואת מקבלת טיפולים, עשית את הבחירה כן לעשות את זה היה אבל מין, אני זוכרת שדיברנו, ואת אמרת, אי אפשר לדעת מה יהיה בהמשך, אבל אמרת, אני לא, צ'אנס אחרון. נכון. נותנת לזה עוד צ'אנס אחד, יעבוד, לא יעבוד, די. גם מול הילדים זה היה איזשהו, נכון. קצת הסכם כזה איתם, אני אתן עוד צ'אנס. נכון.
נקווה שיהיה לי ביצים באמת לעמוד בזה, את יודעת? כי יש איזה פער בין איך שאני חושב את הדברים, לבין מה שקורה בפועל כשאתה עומד בפני הבחירה. כי כן, בוא נאמר, אני לעצמי חושבת שאני לא מפחדת מהמוות. אני אומרת את זה כשאני חושבת, כי אני לא באמת נמצאת בישורת האחרונה שאני נמצאת איתו במה שנקרא בקרבה אמיתית. בדיוק. אבל אני יכולה להגיד לך, לפחות מהניסיון שלי, של אנשים שכן נפגשים עם המוות מאוד קרוב, שדווקא רוב המוחלט של האנשים במצב שלך, שהם עדיין לא במפגש קרוב עם המוות, כן. אז יש פחד מוות, וכשמתקרבים למוות מאוד, הפחד משתחרר. וואלה. שם כבר אין פחד. ואני מקפידה ואני שואלת, כשנמצאים ממש בשבועות האחרונים, וואלה. אין פחד מוות. אז זה דווקא נורא משמח אותי לשמוע. כן. כי היום אני מרגישה שאין לי פחד מהמוות, יש לי פחד מסבל, כי אני סובלת מכאבים ומתופעות לוואי, ולא בא לי לחיות בסבל, בא לי לחיות, אני באמת, כמו שאמרתי, אני גרידית, בא לי לחיות טוב. ואני יודעת לבלוע את החיים, מה שנקרא. ויש עוד המון דברים שבא לי להיות סבתא, בא לי לראות את הילדים שלי מתחתנים, יש עוד דברים שאני רוצה להגשים, זה לא שכאילו אני אומרת, לא, די, נמאס לי, אני הולכת. אני כן רוצה לחיות, אבל אני רוצה לחיות טוב, ואז באמת זה לא תוכנית כבקשתך. ואז נשאלת השאלה, מה זה טוב, ועל מה אני מוכנה לוותר. עכשיו, הפט-סיטי הבא יהיה עוד שבועיים, זה יהיה סוג של מבחן כזה בשבילי. כי אם הוא יהיה טוב, אני לא בטוחה שאני רוצה שהוא יהיה טוב, אגב, כי אם הוא יהיה טוב, זה אומר שאני צריכה להמשיך עם התרופות. אני לוקחת עכשיו 3 תרופות, 2 ביולוגיות, 1 כימותרפיה. אז זה אומר שאני צריכה להמשיך עם התרופות. ויש להם נזק מצטבר, והם כן עושים, יש להם השפעות על הגוף. כבר הייתי במקום יותר טוב כנכה אפילו. חזקה בפלג גוף עליון, מסוגלת לעשות פוש-אפים, להעביר את עצמי ממקום למקום ככה. עכשיו אני חוזרתי להשתמש בקרש החלקה, אני מאוד חלשה, מטפלת עושה את רוב עוזרת לי במעברים מאוד. אז זהו, את אומרת שאת מותשת פיזית, רגשית, רוחנית. נכון. זה היה כבר בעבר, או שזה חדש? מה, את יכולה להסביר קצת את החוויה הזו? מה זה מותשת רוחנית? מה זה מותשת רגשית? פיזית אנחנו מכירים. אני מותר להשתמש בגסויות בפודקאסט? אוקיי. אני עכשיו בתקופת העל-הזין שלי. אם קודם הייתי נורא מושקעת בריפוי שלי, דמיון מודרך, עבודה אנרגטית, לקרוא חומרים, לעשות כאילו עם עצמי כל מיני שינויים בתודעה וכו', שינויים בפועל כמובן, פרויקטים וכו'. עכשיו אני כל כך כועסת ומאוכזבת ונעלבת אפילו. ממי? לא יודעת. אין איזה מישהו שאני יכולה להפנות את זה כלפיו. אבל כאילו אני אומרת, רבק. אני צריכה לקבל תעודת הצטיינות של חולת הסרטן המצטיינת ללא יודעת מה. באמת, כאילו השקעתי את הנשמה שלי בתוך המסע ריפוי הזה, עשיתי שינויים, עשיתי למידה, צמחתי מתוכו, כבר הייתי בשלב של לבנות הרצאה ולצאת איתה החוצה, כדי שבאמת אני גם אתרום מעצמי לאחרים, שיהיה פה איזושהי עבודה על הייעוד שלי גם. ופתאום הדבר הזה, מה רוצים ממני? רבק, אני כבר לא מבינה. מה אתם רוצים? מה? ומי זה האתם הזה גם? מי? למי אני פונה? ליקום, לבריאה, למי? את פונה למישהו מסוים? אני פונה לבריאה באופן כללי, כי עם אלוהים יש לי דין ודברים. אני לא, הקטע של הדת הוא פחות אני, אבל כן אני מאמינה שיש משהו גדול יותר מאיתנו, ושיש ישויות רוחניות שמלוות אותנו, אני כן מאמינה בזה. אז אני כן פונה לדבר הזה, לדבר הזה שלא מוכר ולא מוחשי אולי, ולא, אבל לי הוא מאוד נגיש כל החיים. אני מאוד בשיח. ואני, כן, אני כועסת, אני נעלבת, אני בכיתי המון, אני כאילו מותשת, מה עוד לא עשיתי פה? מה עוד, כאילו, מה עכשיו? מה המסר? מה רוצים להגיד לי? מעניין אם זה עוד איזשהו שלב, לא יודעת אם שלב זאת המילה הנכונה, עוד לימוד של על הזין שלי הכל. אולי עכשיו, אם אני משחררת הכל, ואומרת על הזין שלי, לא עובדת בריפוי, לא עושה כלום. כי את לא עשית את זה במהלך החיים. במהלך החיים כל הזמן את היית עם מוטיבציה ועם עשייה. שום מוטיבציה. אני לוקחת את הכדורים, אני עושה מה שצריך, אבל לא מעבר לזה. אל תדרשו ממני שום דבר. אני עושה מה שבא לי.
בעיקר ואת לא אני דורשת עושה. מעצמך גם, או שאת כלום, לא בכעס על עצמך? לא בכעס על עצמי בכלל, אני חושבת שאני באמת מדהימה. באמת, אני מסתכלת על 6 שנים האלה, עוד מעט 6 שנים, אנחנו נציין את זה באוקטובר, מסתכלת עליהם ואני אומרת, בונה, מה עשית ב6 שנים האלה, ואיך צמחת, ותראי איך היום יש לך משמעות, ותחושת חיבור לחיים, בלי עשייה מקצועית, שזה מה שהגדיר אותי כל החיים. פתאום אני משתנה, אני מסתכלת על עצמי אחרת. מערכות היחסים שלך מערכות העמיקו מאוד. יחסים הרבה יותר אינטימיות. הרבה יותר הכל על השולחן. הרבה פחות לא נעים, לא מאזם, איך אני אגיד, איך אני ארצה, לזין שלי. לא מעניין אותי. זה מי שאני, מי שמתאים לו סבבה, מי שלא לא. אני חושבת על הילדים שלך, ועל החברות שלך, על הסביבה שעוברת איתך את הדרך, ובעצם כשאת אומרת, העמקתי מערכות יחסים, זה לא רק את שם. זה כל האנשים שהעמקתי איתם את מערכות היחסים. אני חושבת על הסביבה ועל המתנות שהיא מקבלת. אני יודעת שמתנה זה לא מילה חביבה, אבל הדברים, הערכים שהיא מקבלת מכל המסע שלך, ולהיות איתך בתוכו. נכון. כן, אני חושבת שזה לא קל, כי תראי, גם מי שקרוב אליי ואוהב אותי, חווה את זה היה לפני 2-3 שהיה את הפט-CT האחרון, אז כולם היו בשבר מאוד גדול, כי כבר, אפילו בנכות כבר היה כאילו, היינו במקום אחר, כבר התחלתי להסכים, להשלים עם המצב, שאני עדיין לא לגמרי משלימה עם המצב של הנכות, אפילו שאני נכה, ואני מבינה את זה, אני כאילו ברציונל מבינה את זה, אבל נורא קשה לי להסכים עם זה. זה לא הפורטה שלי. איך לקחתם בן אדם? לקחתם, כן? אני מדברת לאישויות. היקום לקח בן אדם, תנועתי, פעיל, מאוד כזה של... פול און. וסגר אותו בכיסא גלגלים. שם אותו בזה, אמר, עכשיו תסתדרי. עכשיו, אני בן אדם של חופש, וגם עשיתי המון שינויים ב6 שנים האחרונות האלה, כדי להגיע לחופש יותר נכון לי, יותר אמיתי לי, יותר חופש בלדבר את עצמי, חופש בלעשות את הדברים שאני רוצה. עכשיו פתאום אני סגורה בתוך הקופסה הזאת, ככה אני מרגישה. ועדיין בתוך זה, ובתוך החוויה שאת מספרת עכשיו, של הכלואה, כן. את יוצאת לרקוד, נכון. טרנס. נכון. חובבת מסיבות טרנס, חובבת כן. מסיבות טרנס. את עובדת, עושה קרמיקה. נכון. נכון? עושה דברים שאנשים רגילים ובריאים לא עושים. אני חושבת שזה פשוט מחזיק אותי בחיים. באמת. כן. זה עוגנים כאלה שמחזיקים אותי בחיים. אני עושה הרבה פחות מקודם, זה ברור, וגם יותר מתעייפת ויותר קשה לי, בטח בחודשיים האחרונים הרבה פחות. כבר הייתי במקום יותר טוב, אבל זה מחזיק אותי. זה כאילו, אני לא יכולה כל היום לשכב במיטה, ואני לא טובה בזה. אז זה מחזיק אותך, את מתכוונת, זה מה שגורם לך לקום מהמיטה? כן. כן. Okay. כן, במובן מסוים זה מה שגורם לי לקום מהמיטה. לפעמים אני עדיין בדין ודברים עם הפער, בין איך שאני תופסת את היכולות שלי, לבין מה שקורה בפועל. כי אני אומרת, כן, כן, בא לי זה, בוא נלך לסרט, ואני מוטשת מזה, וזה גומר לי את היום. נורא נהנית, אבל כאילו... אז יש פער בין מה שאני רוצה לבין מה שאני מסוגלת, וזה קשה לי. מאוד. בכלל קשה לי לתפוס את עצמי נכה, אני לא טובה בזה, לא טובה בלהיות נכה. לא אוהבת את זה, לא יודעת, יש לי מטפלת מדהימה, אבל לא בא לי שתהיה לי מטפלת. כל הקונספט הזה שמישהו הולך איתך כצל כל הזמן, הוא נורא קשה לי, אני בן אדם עצמאי, סוף סוף נהנית מהלבד שלי, פתאום אין לי לבד. קשה נורא, פתאום אני לא יכולה לעשות דברים לבד. אז נכון, אני הולכת לחוג קרמיקה ואני יוצרת, אבל אני צריכה שיביאו לי את זה, ויביאו לי את זה, ויעזרו לי פה, וימקמו אותי פה, כדי שזה יעבוד הדבר הזה, אני לא באמת יכולה לעשות הכל לבד. אז אני נעזרת ומבקשת עזרה, והכל בסדר, אבל זה כל הזמן מחדש מנחיח את התלות, לפעמים רגעים של חוסר אונים, נגיד במקרה שאני נופלת, זה לא קורה הרבה, אבל אם אני נופלת, ההבנה הזאת שאני לא יכולה להרים את עצמי, אני כמו שק תפוחי אדמה, ואני כזה ממש תלויה שמישהו יעשה פה משהו.
אני חושבת על אישה שתמיד עזרה לעצמה ולאחרים, ולא נכון. יכולה לעזור לעצמה ברגעים מטריף. מסוימים. את עושה הרבה נכון. דברים שאת זה כן קשה עוזרת לעצמך. מאוד. וואו. ההבנה הזאת שנופל משהו על הרצפה, ולוקח לי 5-10 דקות להתעקש להרים אותו לבד, ההנדסה שאני צריכה לעשות על הדבר הזה, ואני מתעקשת, כאילו, בהתחלה הייתי רבה איתה כל הזמן. אני לבד. היום אני הרבה יותר מתמסרת, כי אמרתי לך, אני בתקופת הלזין שלי, אז יאללה, שיטפלו בי, שיחתלו אותי, יאללה, אין לי כבר כוח, באמת, תעזבו אותי. תעשו בי מה שאתם רוצים. כאילו, אני מותשת. אני לא מתאמצת, אני לא עושה פושאפים, אני לא עושה ספורט, אני לא פותחת ביוטיוב דנסינג און ווילצ'ר, או יוגה און מילצ'ר, או כל מה שעשיתי קודם, לא מעניין אותי כלום, לא שיקום, לא זה, יאללה, תעזבו אותי, תניחו לי. תניחו לי מתוך מקום של אני הולכת למות ודי כבר, או מתוך מקום שפשוט את לא שם עדיין? לא, לצערי, אגב, אני אומרת, חשבתי שאני יותר קרובה לשם, לא מתים כל כך מהר כנראה. את עוד לא שם מבחינת זה לא קרוב ברמה שאני אחוש את זה. אני כן הייתי שמחה. את לא מרגישה יותר קרובה לזה, אבל? בפנימיות שלך. כן. מכירה, מרגישה? מרגישה שקרובה לזה, מרגישה שאני שוב חצויה, שחצי ממני רוצה ומייחל שזה יקרה באופן טבעי וקל ופשוט אני לא אקום בבוקר, כמו סבתא שלי עליה השלום, סבתא יפה שדיברנו עליה, בגיל 80 נכנסה למיטה ולא קמה, אז לא נורא אם זה יקרה בגיל 57, וחצי ממני עדיין יש לו יצר חיים, כי מי שיש לו יצר חיים זה שהולך לקרמיקה ולרקוד, וגם כשקשה וכואב, לשבת בארוחת 60 הילדים, ולשחק אליאס, ולשמוח, ולהיות, ולשתות יין, גם אם זה אומר שבלילה יהיה לי התקף, ואני אקום, ואני אזיע, ואני אקיא את הנשמה שלי. יש את החצי הזה שרוצה לחיות, עדיין בא לי להיות בחתונות שלהם, עם הילדים שלהם, אבל זה מבאס. גם וגם. זאת אומרת, את יכולה להחזיק את שניהם. כי הרבה פעמים אנשים לא מצליחים להבין, הם חושבים שאו האדם רוצה למות, או האדם רוצה לחיות. וזה ממש בדרך כלל, גם בא גם וגם. יש גם את זה וגם את זה. כן, זה נראה לי נורא טבעי שזה גם וגם אצלי, כאילו. כן. השיח הזה תמיד היה אצלי. גם מוות וגם חיים, ויש שעות מסוימות ביום ששיח מסוים גובר על השני. זה כמו שני הזאבים בזה, כאילו, יש, נגיד היום בבוקר הייתי בקרמיקה ויצרתי, אז הצד של החיות ולבחור את הצבע ואיך אני אצבע ומה אני אביא בחג לשבועות במתנה, ואת הצד הזה, ואז יכול להיות שאת תלכי מפה ויתחילו לי כאבים, כמו אתמול בערב, ואני ארגיש שאני, וואו, רק רוצה למות, כי זה סבל ולא בא לי על זה ונמאס לי, ואני לא אמצא את עצמי, כי אין שום דבר שבאמת יעזור לי, ואני אקח את המשככי כאבים, שאני לא סובלת את זה, כי זה גם מטשטש אותי, ואז אני אגיד, כוסומו, כאילו, למה, מה אני צריכה את זה וזה, ויאללה, נו, אולי הלילה זה ייגמר. זאת אומרת, זה יכול להיות באותו יום, שכל אחד מהחצאים האלה יבוא לידי ביטוי אחרת. וזה בסדר מבחינתי, כאילו, לא יודעת, זה נראה לי, זה לא מייצר לי איזושהי... קונפליקטים. לא. ברור. יש לך תוכניות לטווח ארוך? את מתכננת? שאלה טובה. כשהתחלתי להרגיש טוב בזה, בשיקום, והרגליים התחילו לעבוד, וחזרו החלומות האלה שאני... אז אמרתי לילדים, תקשיבו, אנחנו נוסעים לאיסלנד. בררתי, וזה מקום יותר נגיש, כאילו, יש מדינות יותר נגישות, וזה ציול טבע מטורף, וזה יקר, הכרטיסים עליי, ואנחנו נוסעים מה אתם אומרים, נמצא תאריכים וזה, נכנסתי לפרויקט חדש, איסלנד, ובמקביל אמרתי עוד פרויקט, אי אפשר לגור בבית עם מדרגות, שאני לא יכולה להגיע למעלה לחלק המשמעותי של הבית, אז פרויקט דירה, אני אמכור את הבית, אני אקנה דירה יותר בזול, דירת גן, ואני אעשה אותה נגישה לגמרי, ושני פרויקטים לקחתי על עצמי, ואני פרויקטורית, וזה גם נתן לי חיות, הכל כזה. וקניתי כרטיסי טיסה, והתחלתי לתכנן את המסלול, והתייעצתי עם הילדים, וגם הם התלהבו. ובמקביל התחלתי פה עם מתווך, והתחילו לבוא אנשים, ונורא התלהבו מהבית, ואז היה את הפט סיטי. הלא כיפי.
ובבת אחת, כחלק מעל הזין שלי, אמרתי, יאללה, קוסומוק לא מתכננת כלום לטווח ארוך, הבנתי אתכם, קלטתי, לא רוצים, לא צריך, ככה, ברמה כזאת, או כמו ילד כזה, שכאילו מורד... לא, אז לא. לא צריך, לא רוצים, אז לא צריך. וביטלתי את הכרטיס לטיסה, וביטלתי את הכל, ואמרתי למתווך שחוזרים אחורה, כי... ואז הוא אמר לי, למה? אז אמרתי לו, נורא בטבעי, כאילו, אנשים לפעמים נבהלים מרמת הכנות, אבל אני כאילו, זה לא נראה לי מוזר, אני כאילו מדברת את עצמי כמו שאני חושבת. אז אני אומרת לו, תראה, אם אני אחיה, אז אנחנו נחזור לפרויקט. זה הסוכן. כן, עכשיו הוא חושב שאני צוחקת, אבל זה אמיתי לגמרי. אבל אם אני אמות, זאת אומרת, אם אני הולכת לכיוון של מוות, והסרטן יתפרץ, אז עדיף לי להשאיר לילדים את הבית הזה, כי זה יותר, זאת אומרת, ברמה כזאת, כאילו, בצבא, כאילו, זה יותר משתלם. וגם מה אני אתחיל עכשיו פרויקט, אין לי סבלנות וכוח וזה, אני צריכה לעבור לטיפול פליאטיבי, יודעת, עכשיו, אנשים שלא באמת ביום-יום איתי וזה, נכנסים לפעמים לשוק מרמת ה... תודה, גברת, אני אחזור אלייך בהמשך. לא, ברמה כזאת של ישר מתחילים לעודד אותי כזה, כאילו, לא, יהיה בסדר, תחשבי חיובי, למה את זה? וזה תמיד מצחיק אותי כזה. כאילו, מה זה התחשבי חיובי הזה? שזה פסיכולוגיה חיובית, אני עבדתי איתה שנים. וכאילו, עושים לזה אביוז קצת. כאילו, מה זה תחשבי משהו וזה יקרה. כאילו, עשיתם את זה, מה זה שטוח? זה הרבה יותר מורכב מזה. מה זה תחשבי? אני חושבת שהרבה פעמים התחשבי חיובי זה כדי שלי יהיה יותר קל, ואני יודע שאת חושבת חיובי, ואני אוכל להכיל את הדבר הזה. הצלחתי לעודד אותך, ועכשיו אני יכול ללכת. בדיוק. רק אל תחשבי על מוות. לא כרגע לפחות. ועוד בטח לדבר על מוות, כאילו, אמא לרגע, שנייה, הילדים שלי כבר לא מתרגשים מזה, כי הכל על השולחן, אני מדברת איתם על זה כל הזמן. אז אפשר רגע לדבר על זה? כן. על מוות? בטח. תוכניות לקראת, את עושה? לא יודעת איך זה הולך להיראות. מחשבות, לא אפילו תוכניות קונקרטיות. מחשבות זה שכמו שתמיד בחיים שלי אני אקח ליווי מקצועי, כאילו אנשים שמבינים בזה וילוו אותי, כי הם יודעים יותר טוב ממני על סנריואים וכאלה. יחגוג את המוות שלי בעודי בחיים, כאילו בטוח יהיה איזה מסיבה. ואני רוצה לשמוע מה אנשים אומרים עליי, לוודא שזה ספדים טובים, לעשות משוב אם צריך. לא, סתם, ברמה של כאילו לשמוע מה... זה לא סתם. את יודעת, תמי, שהרבה אנשים שזקוקים לאיזושהי הכרה, תחושת הכרה, ואני חייבת להיות כנה, וגם אני שמה לפעמים, אז אני חושבת מה יגידו עליי בהספדים. נכון, זה חשוב. נכון, אז זו חוויה שהיא... של נראות. נכון. וגם משמעות, זאת אומרת, חשוב לי לשמוע מכל אחד במשפט אפילו, מה הדבר הזה שעשיתי בחיים שלו שהשפיע. לא יודעת, שהשפיע עליו ברמת החשיבה, ברמת העשייה, ברמת לא יודעת. כאילו, איפה הייתי משמעותית? לא רק מילים של את חכמה, את יפה, לא. אלא יותר ברמת איפה באמת הייתי שם משמעותית או השפעתי? המורשת שלך. בדיוק. מה השארתי, כאילו. וואו. בטח אצל הילדים שלי. למרות שאני שומעת את זה מהם, וגם עכשיו חגגתי יום הולדת, אז הם כתבו לי, תמיד אצלנו ברכות זה מאוד משמעותי, יותר מהמתנות. אז הם כתבו לי ברכות מאוד משמעותיות, ובאמת בתוכם הם גם דיברו על המקום הזה שאני עוד אשאר איתם, ועוד יש לנו דברים לעשות ביחד, כי הם מודעים למקום הזה של הרצון שלי לסיים את החיים. אנחנו מדברים על זה. אז אני אעשה מסיבה, ואני אשמע מאנשים איפה השפעתי, ואני אגיד לאנשים מה הם נתנו לי בחיים. זה גם משהו שחשוב לי להשאיר. אני בטוח ישיר איזה שהם דברים מצולמים לילדים שלי, לכל מיני צמתים בחיים שלהם. זה מעציב אותך כשאת חושבת על זה, שאנחנו מדברות על זה עכשיו? קודם כל זה מעציב אותי, כי מסיבה כזאת זה המסיבה האחרונה, ובא לי עוד על מלא מסיבות. וגם זה מעציב אותי, כי זה ברור לי שאני לא באמת אהיה שם, בצמתים האלה. כל החברות שלי עכשיו הן סבתות, רוב החברות שלי הן גם יותר גדולות ממני. אז נורא בא לי להיות סבתא. אני יכולה להיות סבתא מעולה. אולי כנכה פחות, אבל יש לי את המטפלת, אז זה תמיד נותן... לא בטוחה, כן, נכון. את יודעת, זה עוזר. זה כאילו קלף מנצח. תראי, יהיה הרבה הומור גם במוות שלי, ויהיה גם הרבה בכי, יהיה הכל.
זה מעציב אותי, אבל זה גם קצת כזה, בא לי לנוח כזה. כן. אז אני תופסת את המוות גם כמשהו שייתן לי מנוחה. את מפחדת על הילדים? לא, אני מה זה סומכת עליהם. הם יצליחו, הם יסתדרו מצוין. מאוד רגועה בקטע של הילדים, ממש בקטע הכלכלי מאוד מסודרת, כאילו הכל מסודר אצלי, ואני אשאיר את הכל כתוב ומסודר, ומה עוד אני אעשה? לא יודעת, אני אסגור דברים, את יודעת, אני בדואינג, אני אסגור דברים, אני אסדר דברים, אני אדאג שיש לי כבר צוואה, ואיפוי כוח מתמשך, ונון החייאה, כאילו, במשרד הבריאות. בלי התערבות להערכת חיים. בדיוק. תקחי את זה כאיזשהו פרויקט סיום. עוד פרויקט, כן. פרויקט נתייחס סיום. אליו כפרויקט. בטח. מלחיץ אותי הקטע של הכאבים, אני חייבת להגיד. אני יכולה להגיד לך מהצד שלי כאחות הוספיס, ששם יהיה מענה. זאת אומרת שברגע שאדם כבר יודעים שהטיפול הוא רק פליאטיבי, כן. אז אנחנו לא מפחדים מתופעות לוואי, או מהתמכרויות של כל מיני תרופות. כן, אבל אז נשאלת השאלה, כמה עירנית. בדיוק, עם כל התוכניות שיש לי לסיום חיים, שהתרופות האלה לא ימנעו ממני את היכולת להיות נוכחת כן, להגיע למצב שאת ממש צריכה טיפול תרופתי שיטשטש אותך נון-סטופ, זה מצב קיצון. לא נראה לי שלשם את הולכת גם. לא נראה לי. זה יותר בדרך כלל תרופות שלוקחים למשך כמה שעות, כמו שאת לוקחת עכשיו. רק קצת יותר, כן. כי כשדיברתי עם הרופאה, עם האונקולוגית בשיחה ההיא, ואמרתי לה, אולי אני אעבור לטיפול פליאטיבי, אני שוקלת את זה ממש ברצינות, אז היא אמרה לי, אני יודעת שאת אוהבת שמדברים איתך דוגרי, כי היא כבר מכירה אותי כמה שנים, אז אני אגיד לך שהסרטן שלה חובב עצמות. הסרטן שלי, או שהוא חובב איברים פנימיים, או עצמות, ואצלי הוא חובב עצמות. והיא אמרה לי, בדרך כלל בנושא של עצמות, הגסיסה היא יותר איטית, ויותר כואבת, מאשר באיברים פנימיים. אני רק אומרת לך את זה כזה. עכשיו, זה נשאר איתי, את יודעת, כי כשאני חושבת על סבל, אז אני חושבת על המקום הזה. אני לא רוצה לסבול, כי אני גם לא רוצה, אני רוצה שהחוויה הזאת תהיה מיטיבה איתי ועם הסביבה. אני לא חושבת שחוויה של מוות צריכה להיות רעה, או שלילית, או זה חלק מהחיים. ואני רוצה שזה יהיה משהו חיובי, אם אנחנו חוזרים לחשיבה חיובית. שזה לא יהיה חוויה, כי בעיניי זה לא צריך להיות חוויה שלילית. נכון, יש בזה עצב. שזה לא שלילי, זה פשוט עצב וכאב. יש בזה תחושת כזה פספוס על דברים I could have, may have, לא יודעת. נכון, יש בזה גם איזה, אני כבר לא בכעס אגב, אני מאוד ביטאתי אותו, אבל אני פחות בכעס, אבל כן תחושה כזאת של אוף כזה, כאילו... חבל. כן, יכולנו לעשות את זה יותר טוב. חבל, כאילו זה היה כבר בכיוון אחר. אבל לא משהו שלילי, כאילו. אני לא רואה בזה משהו שלילי. אני גם בטוחה בתור מי את רוצה להעביר לילדים שלך מורשת. נכון, גם בזה. בטח, אני חושבת שזה אחד הדברים, לגמרי. הפספוס הגדול של התרבות שלנו, ממש. והזכייה הגדולה כשאנחנו לומדים לחבק את המוות בחזרה, את הסוף חיים, את התקופה הזו, זה להעביר את זה במורשת לילדים, איך לסיים חיים. נכון. אני תמיד אומרת, אנחנו חיים שלמים, מפחדים מהמוות. ממש. ממש. כי אנחנו לא מכירים אותו. אנחנו לא יודעים איך הוא נראה, אנחנו לא יודעים מה קורה בדרך אליו, אנחנו לא יודעים מה לעשות שם, אם אפשר לעשות משהו, אם אי אפשר לעשות שם. אין לנו שמץ של מושג, ואז אנחנו נשארים נורא מפוחדים מול דבר שאנחנו לא מכירים אותו. נכון. להכיר לילדים את מה זה אומר לסיים חיים, ואני באמת לא יודעת אם לשם תלכי, אבל אני רגע לוקחת את ה... זו אופציה. זו אופציה, נכון. אז אני רגע לוקחת את האופציה ופורסת אותה, ואומרת, להכיר להם איך עושים את זה, זה לתת להם את מתנת החיים, לדעתי, אחת הגדולות ביותר שיש. זה לשחרר אותם מהחרדה שקיימת כמעט אצל כל האנשים, ממש. ולדעת שאפשר לעשות את זה אחרת, עם חיבור, ועם הומור, ועם קרבה, ועם בחירה. שזה מאוד חשוב. מאוד חשוב, ואני בטוחה גם שתהיה לך את הבחירה, מבטיחה. כן, אני גם יעמוד על זה. כן, זה חלק ממי שאני.
נכון, אני מאוד מסכימה עם זה. כן, אני רואה את זה קורה. אני זוכרת שכשהתחלתי להיות מטפלת בשכול, בעלי דאז אמר לי, אבל למה את צריכה להתעסק עם המתים כל היום? ואני אמרתי לו, אני מתעסקת עם החיים. נכון. עם החיים שצריכים להתמודד עם הנושא הזה של מוות, ולעשות את זה טוב יותר, אבל להפך בעיניי, יש בזה מי שכאילו משלים עם המוות ולא מפחד, חי חיים הרבה יותר מלאים ונוכחים. חד משמעית. הייתה לי שיחה היום עם מישהו, והוא שאל אותי על המקום הזה שאני כל הזמן נחשפת בעצם למוות, לסוף חיים, ואני חד משמעית יכולה להגיד שמאז שאני עובדת בתחום של ההוספיס בית, הרווחה הפנימית שלי גדלה משמעותית. אוקיי, אני גם בגיל 50, שזה גם נכון. מגדל רווחה פנימית. לגמרי. כן, אבל יש משהו בלהכיר ממש את המוות, שהוריד את הפחד ממנו. עכשיו, אני לא שם, אז אני גם לא מתיימרת, אני לא במקום שנמצאת שם, אני מדברת על, אני לא יודעת מה אני ארגיש. אבל עדיין את נוגעת בזה. בהמון, המון. וזה נורא חשוב בעיניי. ובפנימיות אני לא מרגישה את הפחד שכן הרגשתי לפני, היה לי אותו, זה לא שלא היה לי פחד ממוות. כן. לא, אין לי אותו, לא מרגישה אותו, בזכות זה שאני קרובה אליו. מדהים. כן. יודעת, אני זוכרת, אמא שלי נפטרה, אגב, בלילה לפני שהתחלתי את השיקום בבית לוינשטיין. זה היה משהו הזוי, זה כאילו הנשמה שלה. אמרה לי, אני משחררת אותך מלהתעסק איתי, מלהיות... זהו, אני הולכת, ואת עכשיו בדרך שלך, במסע שלך, והיא ממש נפטרה בטוב כזה. ידענו שזה כבר היה כמה ימים שהיא הפסיקה לאכול, והיא הייתה במצב הציץ הרבה זמן, אבל כאילו אז היא כבר ממש הייתה שכבה במיטה, ולא רצתה לזוז, ואחים שלי כל הזמן היו שם, אני לא יכולתי, אני הייתי בווידאו. וכל אחד עם הדרכים שלו, אחד שלי שר לה, ואחד שלי יותר רוחני, אז עשה לה יותר כזה, כל מיני תפילות וכאלה. ואני בווידאו, אני כתבתי לה משהו, וביקשתי מאח שלי שישים אותי בווידאו, ודיברתי אליה. באותו יום, זה היה יום שבת. דיברתי אליה ואמרתי לה את כל הדברים שקיבלתי ממנה, וכמה אני מודה לה, וידעתי שברמה הרוחנית, הנשמה שלה שומעת את זה. וכולנו שחררנו אותה גם מאוד, ובאותו לילה היא נפטרה ב4 לפנות בוקר, ואני ב7 כבר הייתה לי מונית לבית לוינשטיין. ואמרתי לאחים שלי, תקשיבו, אני עכשיו רק ממוקדת בשיקום, ובערב כשיהיה את הלוויה, אני אעלה בווידאו, ואני אהיה איתכם, ואנחנו נעשה 7 שבמהלך השבוע אצל אח שלי, אחרי צהריים, ובשיש שבת שאני חוזרת מלוינשטיין, אנחנו יהיה פה מפגשים אינטימיים כאלה, רק חברים, משפחה, מין סוג של 7 אחר כזה, כאילו. ממש ניהלתי את זה, כאילו, למרות שהייתי עסוקה בשיקום, זה היה ברור שזה איזשהו משהו שמלווה. כן. וזה מאוד עזר לי, משהו במוות שלה, ובהשלמה עם המוות שלה, ובסיום המאוד ברור, אני חושבת עזר לי להתפנות, לטפל בעצמי יותר טוב. כשאמרת עכשיו על זה שהיא נפטרה ממש ברגע הנכון כביכול, כן. שגם יאפשר לך להתפנות, עלתה לי איזושהי מחשבה שכשהיא חיה, בשנים האחרונות היא בעצם לא יכלה לתפקד לך כאימא. נכון. שמאוד היית צריכה, ומעניין נכון. עכשיו שהיא עשתה את המעבר, אם היא יכולה לתפקד, כמו שסבתא שלך מגיעה בחלומות. מעניין, היא לא באה לי בחלום, זה מעניין. כן, אני לא יודעת אם בחלום, אבל מעניין אם היא, במימד האחר, אם הוא קיים, אם היא שמה יכולה לקחת יותר to own את האימהות שלה מולך. אני בטוחה שכן. כן. כן. זה מה שעלה לי. יש דברים, או בטוח יש דברים, זו שאלה, מה חשוב לך להשאיר אחרייך? מה חשוב לך כשקודם אמרת שהיית רוצה שאנשים יגידו לך, מה נשאר להם ממך, מהמפגש איתך? קודם כל, לילדים שלי, אני חושבת שאני בית ספר טוב לאימהות, להורות, לאיך עושים את זה הכי טוב שאפשר. Good enough mother. אז אני בטוחה שאני משפיעה על ההורים העתידיים שהם יהיו, ועל המערכות יחסים שהם ייצרו בחיים שלהם. אני מקווה שאנשים יזכרו אצלי את ההומור, שהוא מאוד משמעותי בחוסן בעיניי.
היכולת לצחוק על עצמך ולצחוק על מצבי עולב ומצבים קשים, בעיניי היא אוויר לנשימה, ממש. ואני מקווה שאנשים, אני מאמינה שכל אחד חווה אותי אחרת. אני אמקד. כן. עוד הכוונה שלי, אם לא תהי יותר. כן. ואחד מהאנשים הקרובים אלייך פתאום יצטרך אותך. קודם כל אני אהיה שם. אז מה הוא יביא? מה הוא יצטרך ממך? מה הוא יקבל שהוא רגע יקרא לך? שאלה מעניינת. אני חושבת חוזק נפשי כזה שאומר, אתה יכול לעשות הכל, יש לך כוח, גם אם נראה לך שאתה עכשיו כאילו, זהו, אין שום כאילו חוסר אונים או קושי נורא גדול, אתה יכול. יש לך יכולת, יש לך עוצמות, יש בך המון כוח, וזה יבוא, אתה תגלה את זה. זה דבר אחד, ועוד דבר זה בסדר, עכשיו אתה בבור, אתה יכול לשבת בבור, לא להיבהל, לא יקרה כלום, גם אם אתה לא רואה אור עכשיו. זה בסדר, אני מבטיחה לך שמתישהו יהיה לך את הכוח לטפס משם לחוצה. לא לפחד מהבורות. ואני בטוח יהיה שם גם ברמה הרוחנית. אין לי ספק שאני אלווה את האנשים שאני אוהבת באיזושהי דרך. בטוח הם יוכלו לראות סימנים ממני, אם הם יהיו פתוחים לזה. נורא הייתי שמחה אם לא היו חוגגים כל שנה או מציינים כל שנה את יום המוות, אלא שהיו ביום הולדת שלי, ב-25 באפריל, עושים איזו מסיבה טובה. לא חובת טרנס, אני יודעת, לא כולם אוהבים את זה, אבל איזושהי מסיבה טובה, גאדרינג, משהו כזה שמח, עם אוכל טעים ומוזיקה ואנשים טובים. כי זה האנרגיה שאני מביאה לחיים. אז אם רוצים לזכור אותי, שיזכרו אותי ככה, עם האנרגיה הזאת. בסדר, אם לפעמים יהיו עצובים ויתגעגעו ויפקו, אבל בגדול, כאילו האנרגיה שהבאתי לעולם הזה, שאני מביאה לעולם הזה, היא אנרגיה של שמחה, של לחגוג את החיים, של למצוא נקודות אור גם בתוך הדבר הכי חשוך ומפחיד. אז הייתי שמחה שיזכרו אותי ככה. אז זהו, אבל זה שלהם, אני כבר לא אהיה פה, אז זה כבר לא פרויקט שלי, מה שנקרא. אני כבר לא אפיק את המסיבות האלה. איזו נחת עבורך. לגמרי. להספיד את עצמך רגע ככה. ממש. ותראי מה את אומרת. תראי מה את אומרת שאת מביאה לאנשים, כן. לילדים שלך. לגמרי. מלמדת אותם את ההורות. נכון. זאת אומרת שאת מרגישה שלמה עם מי שאת, עם מי כאימא, כאדם בעולם הזה, מביאה שמחה, מביאה חיים, וואו. כן. זכות גדולה, תמי. אני מבינה שההגשמה הכי גדולה, הגשמתי דברים מדהימים בקריירה שלי, באמת. כן. אבל ההגשמה הכי גדולה שלי, זה הילדים שלי. והמשפחה, והמערכות יחסים. זה בעיניי. המשפחתיות. כן, ההצלחה הכי גדולה. מה אני יכולה לאחל לך לתקופה הקרובה? שאלה טובה, זה תלוי לאיזה חצי. מה שאת רוצה, גם וגם, לשניהם, לפני לשניהם, כדי שלא ירגישו לבד. קודם כל, תאכלי לי שאני לא אסבול. כמה שפחות סבל וכאב, שמה שצריך לקרות יקרה, אבל שהדרך לא תהיה עם סבל וכאב, ושאני באמת אצליח לשחרר, שאני באמת אהיה בה על הזין שלי עד הסוף, כי לפעמים אני, קשה לי עם זה, אני צריכה לקחת שליטה, אני צריכה לעשות, שאני באמת אשחרר, ויסכים לקבל מה שמגיע. נראה לי זה מה שהייתי שמחה. אוקיי, אז אני ממש מאחלת לך את זה. תודה. להיות בקבלה ובהשלמה של מה שבא. הלוואי, אמן. ממש. וואו, תמי, איזו שיחה. יואו. וואו. בזכות השאלות שלך, פתאום חשבתי על מלא דברים אחרת. כאילו, הסתכלתי עליהם ממקום אחר. ואנשים זוכים לשמוע את זה, שזה מדהים עבורם, כי את נותנת עוד זווית, אני רציתי להגיד זווית ראייה, אבל ממש לא, זה אפילו לא זווית ראייה, זה פשוט תפיסת עולם, שהיא יכולה להרחיב את התפיסה של כל אדם שמקשיב לך, ואז עולם האפשרויות שלו גדל. אפשרויות הבחירה שלו. יואו, אם מדברים על משמעות, זה הכי משמעות. הלוואי. תודה רבה, תודה רבה, לך, איזה זכות. וואו. זכיתי. זכית. תודה. תודה לכל מי שהקשיב לפרק. אני אשמח שתשתפו אותו עם עוד אנשים, כדי שהשיח החשוב הזה על תקופת סוף החיים ועל החיים עצמם,
יהפך לשיחה יומיומית, כמו שמדברים על לידה. תודה לך, תמי, על השיחה המשמעותית, העמוקה, הכנה, המרגשת, המדהימה הזאת. תודה לך. נתראה בפרק הבא.